השביל הזה מתחיל כאן בין סניף. אהלן, אני גיא כהן, בן 25, סטודנט לעיצוב גרפי במכללה פרטית, שנה שנייה. אחרי מיליון ניסיונות כושלים לקבל מלגה, שמחתי לשמוע שחברת ביונסס אישרו לי את המלגה שתעזור לי להמשך הלימודים. המלגה לא סדרה לי את החיים, אבל נתנה לי שנה של שקל להתרכז בלימודים. סניף בנק למעיין לא סלול, לא תמיד מסומן. שמי טובת הדסה, אימא לשני ילדים, לומדת באוניברסיטת חיפה לתואר ראשון. במסגרת מלגת ביונסס הקמנו קבוצה שנקראת בנדלי, המשמעות שלה ביחד הכל אפשרי. במסגרת הפעילות העברנו סדנאות העצמה שמטרתו להעצים את חבר'ה צעירים שיקחו חלק פעיל בתוך הקהילה, ואני גאה להיות חלק מהקבוצה הזאת. השביל הזה מתחיל מכאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים. שמי ג'ף וולף, בן 29, סטודנט בטכניון בפקולטה להנדסה ואירונאוטיקה וחלל. הלימודים בטכניון מאוד תובעניים, לא משאירים הרבה זמן פנוי לפעילות ועשייה חברתית. בתור אחד שמאוד מחובר לנושא הסביבה ומודע לפוטנציאל של טירת הכרמל, מאוד שמחתי שמלגת ביוסנס אפשרה לי להתמסר לרעיון הזה וליישם אותו תוך כדי הלימודים. בפן האישי, המלגה אפשרה לי להשקיע בלימודיי והקלה משמעותית על העול הכלכלי של הלימודים. ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים.